קודם כל אני מתנצל, אני לא לגמרי בקו הבריאות, יש לי שפעת ולכן אני לא הייתי רוצה להדביק אף אחד, אז אני תמיד נהנה לתת את ידי לכל תלמיד ולכל בחור שאני מחבב, אבל כדאי קצת להתרחק ממני היום כדי שלא לי. בניגוד למאות הזדמנויות שהיו לי בעבר לעסוק כאן בישיבה בפלפולה של תורה, התבקשתי היום על ידי ראש הישיבה לדבר קצת על אבא. לפני שבוע קמנו מהשבעה להסתלקותו בדאבון לב, ואני אשמח לחלוק עם התלמידים היקרים שלנו קצת זיכרונות מן העבר וקצת חוויות. בפרשת השבוע אנחנו מסיימים חומש בראשית, ובפרשת ויחי, בפרשת השבוע, יעקב אבינו, האחרון שבאבות, מקבץ מסביב למיטתו את 12 ילדיו לפני מותו. והוא מדבר על הילדים שלו, איש איש כברכתו, ולפי דברי חז"ל, הוא לא רק מדבר על ילדיו, אלא כל דבריו עתידות. הוא מנבא עתידות לעם כולו, ליוד בייז שבטי כעד סוף הימים. וכאשר הוא מגיע ליוסף, משם רואה אבן ישראל, ורש"י כותב אבן זה קיצור, נוטריקון, אבהן ובנן, אבות ובנים. וכתבתי בשיחות מנחסו של על התורה, שיעקב אבינו הוא הסוד של אבן ובנן, של אבות ובנים, כי יעקב זכה למה שלא זכו אברהם ויצחק. אברהם אבינו זכה ליצחק, אבל היה לו גם את ישמעאל. ויצחק זכה ליעקב, אבל היה לו גם את עשיו. יעקב אבינו כל ימי חייו חי בחרדה גדולה, שמה גם גורלו יהיה כגורל אביו וסבו. ולכן בסוף ימיו, כאשר הבנים עומדים מסביב למיטתו, ביקש יעקב לגלס הסקיץ וראה שנסתלקה ממנו שכינה, אומר יעקב, שמא פסול יש בזרעי, שמא הגורל שלי כגורלו של אבי הגדול, של סבי הגדול, ואולי גם בזרע שלי יש פסול. ואז הבנים אומרים, שמע ישראל אבינו, השם אלוקינו, השם אחד, כשם שאין בליבך, כך אין בליבנו. ואז יעקב אבינו אומר, ברוך שם כבוד מלכוס אליהו לבואד, והוא נרגע. בדרך הקבלה, אנחנו יודעים מהזוהר ומכתבי הארי, שאברהם, יצחק ויעקב היו צריכים לתקן את שלושת הפגמים הגדולים ביותר שנפגנו בבריאה על ידי אדם הראשון. ואני מדגיש, בדרך מן הדרכים. הדברים הם סודות מכבשנו של עולם ולא כפשוטם של דברים. אבל אברהם, יצחק ויעקב היו צריכים לתקן את שלושת העבירות החמורות שבתורה, גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. אברהם אבינו צירף את העם, ניקה אותם הפגם של גילוי עריות, ולכן יצחק נשאר בפנים וישמעאל נדחף החוצה. יצחק צירף את העם, את נשמת ישראל מנחת של שפיכות דמים, ולכן יעקב אבינו נשאר בפנים, ועשיו שהיה איש דמים רוצח נדחף החוצה. יעקב אבינו ידע את הסוד הזה, והוא ידע שמה שנשאר לו לתקן זה הפגם של עבודה זרה, ולכן הוא נחרד כאשר פתאום נסתלקה ממנו שכינה, והוא שואל, שמה פסול יש בזרי, שמה יש בליבכם על הקודש ברוך הוא? מה פתאום הוא שואל את הבנים, שמה יש בליבכם על הקודש ברוך הוא? הוא יכול לחשוב על אלף דברים, הוא לא חושב על אלף דברים, כי הוא יודע את הסוד הנ"ל, והוא יודע שעל ידי יצחק וישמעאל
זרי ישראל נוקה מהפגם של גילוי עריות. הוא יודע שעל ידי עשיו ויעקב קדושת ישראל נוקתה מהחטא של שפיכות דמים, והוא יודע שמה שנשאר לו לתקן זה עבודה זרה. ולכן כאשר מסתלקת ממנו שכינה ושוערת בניו, אולי יש בלבכם על הקדוש ברוך הוא, ואז הם אומרים כל אחד, פה אחד, שמע ישראל אבינו, כשם שאין בלבך, כך אין בלבנו, השם אלוקינו, השם אחד. והשאלה נשאלת, אז איך יעקב אבינו תיקן את הפגם הזה? ולמה הוא זכה למה שלא זכו אבותיו אברהם ויצחק? אז כסוף וזוהר, פרשת וישלח, אברהם יצחק יעקב הם כנגד שלושת עמודי תבל, על שלושת דבורם ואוהל המועמד, על התורה לא עבודה ועל גמילוס חסודים. בסדר ההפוך, זה מתחיל עם אברהם, תיתן חסד לאברהם. מאברהם למדנו גמילות חסדים, הכנסת אורחים, גמילות חסדים, עובר ליצחק, יצחק זה עבודה. משום שעקדת יצחק זה הקורבן הנשגב ביותר, ובעקדת יצחק אברהם ויצחק מקדשים את הר המוריה, את הר הבית, מקום הקרבת קורבנות לדורות עולם, ולכן יצחק זה עבודה. ויעקב איש תם יושב אוהלים שלמד י' ד' שנים בבית שם, והיה יעקב זה תוירו. ולבי יום אלי כאשר התיקון בא על ידי תורה, אף אחד לא נדחף החוצה. כי באוהלה של תורה יש מקום לכולם, ובאוהלה של תורה כולם מתקדשים וכולם מתטהרים, ולכן התיקון שעל ידי יעקב אבינו היה שונה מהתיקון שעל ידי אברהם ויצחק. כי זו כוחה של תורה. כך ליבי אומר. אז אברהם, יצחק ויעקב הם תורה אבודה גמילות חסדים, וזה שלמותו של אדם מישראל. במשנה סוף מסכת סוטה, אמרו חז"ל, משמשו יוסף בן יועזר איש צרידה, ויוסף בן יוחנן איש ירושלים, בטלו האשכולות. והגמרא מפרשת אשכולות, זה אנשים שהכל בהם, איש שהכל בו, תורה, עבודה וגמילות חסדים. זה שלמותו של אדם מישראל. אז אבי מוירי, הרייני כפוס משקובוי, היה דמות מיוחדת במינה. הוא ביקר בסדרות לפני שנים רבות, אני חושב שהיה זה לפני 12 שנה, כאשר היה לנו כאן בישיבה שבע ברוכס, לאחד מבנותיי, ואובי מוירי היה כאן ומאוד התרגש. אינני יודע אם זכיתם פעם לפגוש את אבי, אבל היה אדם מיוחד במינו, בשלושת עמודי העולם. בצעירותו הוא למד בישיבות הונגריה, במונקאץ', באונגוואר, והיה ידוע כעילוי גדול, למרות שהיה צעיר מאוד. בן 18 היה כאשר כבר היה באושוויץ. הצטיין בהתמדה ובכישנות עילויים. הוא פגש את מוירי ורבי, את הרבי מקרויזנבורג בבירקנאו. אבא עם כל המשפחה הגיעו בחג השבועות. אביו, אמו וחמשת הילדים הצעירים נשלחו מיד למותם. הוא ושני אחים צעירים ממנו נשלחו ימינה. במילים האחרונות שהוא שמע מאביו כשנפרדו, אביו אמר לו, מוישה, כי כזכם עבדן הבריד עליך. שמור על אחים שלך, הוא אמר לו. ואני חושב שאבא ראה את הצוואה הזו לא רק בנוגע לשני אחיו הצעירים, אלא כולנו בני איש אחד אנחנו, כולנו אחים. הוא הקדיש את חייו לכלל ישראל. הרבי מקרויזנבורג הגיע לבירקנאו יום אחד אחריו, ואבא לא פגש אותו לפני כן, זה היה המפגש הראשון שלהם. אבא שמע שאדמו"ר מקרויזנבורג נמצא בצריף אחד, בבלוק אחד לידו, והוא מאוד רצה לבוא לשם כדי להיות ביחד עם האדמו"ר. אבל באושוויץ בבירקנאו זה לא היה כמו בית מלון, אתה ניגש לקבלה ואתה רוצה להעביר חדר לחדר אחר. לא, זה לא היה ככה.
אז אבא בבלוק שבו הוא שכן, פגש צעיר אחד בשם הולנדר, ואותו צעיר סיפר לו שאבא שלו נמצא בצריף הסמוך. אז אבא התגנב לאותו צריף, זה היה הצריף שבו הרב מקרויזנבורג היה, והוא חיפש את סנדר הולנדר, ואמר לו, הבן שלך נמצא ביחד איתי בבלוק הסמוך. מן הסתם היית רוצה להיות ביחד איתו, עם הבן, ואני מוכן להתחלף. אבל אתה צריך לזכור שמיום והלאה קוראים לך מוישה וייס, ולי קוראים סנדר הולנדר. שאל תשכח. כי כאשר היו אקציות, היו שואלים את האנשים מה שמם. וככה בעבר הצריף ביחד עם הרבי מקרויזנבורג. הוא ניגש לאדמור פעם ראשונה שנפגשו, וסיפר לאדמור מה שהוא עשה כדי להיות קרוב אליו. ואדמור הגיב, The mindset of helfen is the goonish helfen. אם אתה חושב שזה יעזור לך להיות קרוב אליי, זה לא יעזור לך במאומה. כך אמר אדמור מקרויזנבורג לאבא. ואבא הגיב ואמר, אני לא באתי לכאן כדי שזה יעזור לי, אבל אני באתי לכאן כדי שיהיה לי ימי לדבר בלימוד. ואדמור הסתכל עליו כאילו הוא נפל מהירח. קם בבירקנאו, אתה רוצה לדבר בלימוד? ואז אבא שאל אותו קושיה בסוגיה של כפור ואכל מצה, בסוגיה של מצווה סיכס כוונה. והרבא שאל אותו, זה מה שמעסיק אותך כאן? כאן בבירקנאו, אתמול עוד היה לך אבא ואמא ומשפחה, וזה מה שמעסיק אותך? ואבא אמר, אם זה לא יעסיק אותנו, אז איזה סיכוי יש לנו לשרוד ולחיות? כן, אני חושב שזה מה שצריך להסיק אותנו כאן. ואז האדמור חיבק אותו, ומאותו יום והלאה צעדו ביחד במשך 50 שנה. ולא זזה ידו מתוך ידו, בכל הפעילות הציבורית של האדמור, ובכל ההרבצת תורה שלו. זה היה המפגש הראשון שלהם. אני חושב, מפגש נשגב מעין כמותו, שמלמד משהו על נפשו של אבי מוירי הרני כפרת משכבו. שנה תמימה עברו ממקום למקום. מאושוויץ לוורשה, 500 יהודים נשלחו מאושוויץ לוורשה לפנות את ההריסות אחרי דיכוי המרד. ביניהם היו אבי מורי והרבי מקרויזנבורג, משם לדכאו, מדכאו למילדורף עד השחרור ככלות 13 חודשים. במחנות העקורים, אבא ביחד עם הרבי מקרויזנבורג פעלו גדולות וניצורות. השיגו תשמישי קדושה, פתחו בתי ספר, ישיבות, ואחד הדברים המיוחדים בסיפור שהתפרסם בעולם כולו, אדמור מקרויזנבורג היה מאוד מוצרד ממאות גופות של עמחו בייס ישראל שהיו מוטלות כאבן שאין לו הופכים. והוא מאוד רצה לקבור אותם, מייס מצווה, קונו מקוימוי. הוא ביקש מתנדבים ואף אחד לא רצה להתנדב. באושוויץ לראות מת היה כמו לראות אבן, אף אחד לא התרגש מגופות. הרבה גופות היו במצבי ריקבון, וגם היה סכנה של מחלת הטיפוס שהפילה חללים. היחיד שהתנדב לקבור מתים היה אבא. בימים שלמים, מבוקר עד ערב, השיגו משלטונות הכיבוש ג'יפ ונהג צבאי, והיו נוסעים מבוקר עד ערב לקבור מתים. ואז האדמור הבטיח לאבא שיהיה לו בנים, מרביצי תורה, תלמידי חכמים. והוא זכה. אחרי השואה הגיעו לארצות הברית. וגרנו באיסט סייד במנהטן. ושם אבא מאוד התקרב והתיידד עם גדול הדור, עם רב מוישה פיינשטיין. הרבה היו מפלפלים בלימוד. ורב מוישה רצה לדחוף אותו לרבנות, שיקח על עצמו משרה רבנית. אפילו הציע לו להיות רב בליברטי. ליברטי זה עיירה בהרי הקצקל בניו יורק. ורב מוישה אמר לו שיורד שלג כל כך כבד שם בהרים, שכל החורף אי אפשר לצאת מפתח הבית.
מה יש ליהודי לעשות כשהוא לא יכול לצאת מפתח הבית חוץ מללמוד תורה? אז אמר לו רב מוישה פיינשטיין, עם הראש שלך יספיק לך חורף אחד להיות גדול בישראל, כדאי לך לקחת את המשרה. אבל אבא לא רצה, לא רצה לעסוק ברבנות, וכל חייו היה, רוב חייו, אם לא כל חייו, אבל רוב חייו היה איש עסקים, זכה לבנות 100 דירות בירושלים, עיר הקודש, עסק בבניין, עסק בעסקים, ויאף על פי כן מסוס חייו היה רק תוירה. כל חייו פלפל בתוירה, כל רגע פנוי, והזכרונות שיש לנו, הילדים, מה שנים מהם כשהיינו בארצות הברית, והחיים היו קשים מאוד, הפרנסה לא הייתה מצויה, ואנשים עבדו קשה, לא כמנהג עם כבית ישראל בארץ ישראל בימינו. בימות השבוע בקושי ראינו את אבא, אבל שבס קוידש, מבויוי ויד צייסוי, היה רצף אחד של פלפולה של תורה. חצי שעה הלכנו מן הבית עד לשטיבל, שבו התפללנו, כל אחד מהילדים היה צריך להגיד פלפול. ואבא היה מקשה ומתרץ, וכשהוא לא אהב מה שאמרנו, הוא אמר לנו שהוא לא אוהב את זה, הוא לא חסך במילים. וכל מה שראינו, זה רק חד וסד שמייצה, שמחת התורה ופלפולה של תורה. אני חושב שכאשר אנחנו רוצים לעמוד על טובו של אדם, על מהותו ואופיו, צריך לבדוק מה מונח על השידה ליד המיטה שלו, איזה עיתונים מונחים שם, איזה... על השידה ליד מיטתו של אבא תמיד היה רבי יוסף אנגל. זה היה התחביב שלו, ספרים של רבי יוסף אנגל שהוא חיבב, ואנחנו גדלנו מהספרים האלה. של רבי יוסף אנגל, של גדולי ישראל אחרים, מפלפלים, פלפלנים, מחדשי חידושים, ואת זה ינקנו, ינקנו עם חלב אם בביתו של אבא. הוא היה עילוי גדול, חריף גדול, פלפלן, ומסוס חייו תמיד היה רק לימוד. בימים האחרונים, כאשר היה חולה מאוד, וכבר בקושי היה אפשר לתקשר עמו, עקב המחלה ועקב התרופות שהוא קיבל לשיקוך כאבים. אבל היה זה יום ראשון של חנוכה, יומיים לפני פטירתו, הוא היה כמעט לא בהכרה, אבל הזכרתי לו קושיה של הבריסקרוב, והוא מיד אורו עיניו, והוא אמר שני תירוצים, כך הוא הראה לי עם היד, ואמר שני תירוצים יש על הקושיה הזו, וזה היה כמעט הפעם האחרונה שתקשרתי עמו. כי זה מה שנתן לו חיוס כל ימי חייו, התורה הייתה החמצן שהוא נשם, והיא הייתה מסוס חייו, בהתמדה, בדבקות ובאהבה גדולה. חיבב מאוד את המצוות, ואף פעם לא הכרתי אדם שהוא כל כך חכם, כל כך פיקח, כל כך ביקורתי וכל כך חריף, ובאותו עת כל כך תמים, תמים במצוות שבין אדם למקום. מאוד חיבב את המצווה של ברכת כהנים. היה מגיע למניין הראשון כל בוקר לבית הכנסת, והיה נשאר עד המניין האחרון. היה יושב במקומו, אבל תמיד היו נכדים שאמרו לו מתי הולך להיות בשטיבל אחר עם ברכת כהנים. והיה הולך מחדר לחדר, משטיבל לשטיבל, כדי לזכות בעוד ועוד ברכות כהנים. מאוד חיבב את המצווה הזו. כשהיה בחוץ לארץ חיפש תמיד מניין ספרדי, איפה שהכהנים נושאים את כפיהם בחוץ לארץ, וגם היה משלם כסף לאנשים כאן בארץ ישראל שילכו לברכת כהנים לזכותו ויחשבו עליו. היה עונה אמן כל בוקר מאות פעמים, וכל ילדי השכונה והבחורים היו עומדים בתור לומר ברכת השחר לידו כדי שיענה אמן. מאוד חיבב את המצווה של עניית אמן. כל יום היה אומר צדק א' פרקי תהילים, וחבל שלא חקרתי אצלו למה בדיוק צדק א'. אני חושב שזה קשור לאמן, אמן זה בגמת יהיה צדק א', אבל אני לא יודע למה אמן קשור לתהילים, אבל כך נהג, כל יום אמר צדק א' פרקי תהילים.
ומדובר באיש עסקים שלא היה לו הרבה זמן, והוא למד הרבה תורה, אבל היה תמים מאוד בעבודת השם. שנים היה, שעות היה יושב כל בוקר בבית הכנסת. חיבב מאוד את המצווה של דלת מינים, והיה מוציא כסף רב ותורח תורחה מרובה להדר במצווה הזו. שנה האחרונה, זה היה לפני חג הסוכות, השנה, כבר היה מרותק לכיסא גלגלים, כבר לא היה יכול ללכת ברגליו, ואני הייתי מבקר אותו כל שבוע ביום שישי. כל המכרים שלי, כל התלמידים שלי יודעים שיום שישי זה יום של כיבודיו אצלי. לא לוקח שום התחייבויות ביום שישי. ועליתי לבקר אותו כמדי שבוע, ואמא אומרת לי שהוא נסע לכפר חבד לקנות אתרוגים. ועמדתי נדהם, הוא לא יוצא מהבית, הוא מרותק לכיסא גלגלים. ואמא אומרת לי שזה כבר פעם שנייה שבוע שהוא נוסע לכפר חבד לחפש אתרוגים. כבר היה שם פעם אחת, קנה 6-7 אתרוגים, אבל הוא החליט שהם לא מספיק יפים, נסע עוד פעם, במסירות נפש. כך היה, בחיבוב מצווה, חיבב מאוד קברי אבות וקברי צדיקים. כל יום ביורצייט של רבי מלך מנז'נסק, כל שנה היה נוסע להתפלל על קברו. גם לעת זקנותו, כאשר קשה היה לו. ובימי השבעה סיפר מנדהו, שהיה איתו לפני מספר שנים, כבר היה תשוש וזקן, בקבר של רבי מנדל מרימנוב. זה היה באמצע החורף, וירד שלג, וקשה היה ללכת. והקבר נמצא על גבעה. אז הצעירים שבחבורה החליטו שאפשר להתפלל גם פה למטה, לא צריך לעמוד על הקבר, זה מרחק של 10 מטר. הוציאו את ספרי התהילים להתפלל, ואבא התעקש שהוא רוצה לעלות למעלה. הולכים לקברי צדיקים, צריך להתקרב לקבר. הוא התחיל לצעוד במעלה הגבעה, הצעירים לא היה להם נעים, אז עזרו לו לעלות, ועלו כולם. עבד את הקודש ברוך הוא במסירות נפש, ללא פשרות, ובתמימות גדולה. אז ראינו אצלו מה זה גדלות בתורה ומה זה תמימות בעבודת השם וחיבוב מצווה, וכך גם בגמילות חסדים. היה מרבה לעשות חסד בגופו ובממונו, פיזר סכומים עצומים לצדקה, והכל מתן בסתר, ללא פרסום, ללא תהילה. מעולם לא היה אורח כבוד בדינר כלשהו. הוא תרם 8 או 9 ספרי תורה, ועל אף אחד מהם לא כתוב שמו, רק שמות הוריו והורי אמא, שתיבדל לחיים ארוכים, כי היה בורח מן הפרסום ובורח מן הכבוד. וכל הכסף שתרם היה לעניים, לתלמידי חכמים. מעולם לא הנציח את שמו, לא בספר ולא בבניין, ופיזר כספים רבים בגמילות חסדים, וגמל חסד גם בגופו, כי הוא היה טוב לב מעצם טבעו, היה טוב לב מעין כמותו. הוא תמיד היה אוסף טרמפיסטים ברכב, ותמיד שאל אותם לאן הם צריכים להגיע, ולקח אותם עד פתח ביתם. אף על פי שזה לא היה במסלול שלו. המתחל במצווה, אמרים לא יגמור. תמיד אמר, צריך לעשות מצוות בשלמות. כשהיה אוסף אנשים לרכב, היה לוקח אותם עד לביתם. וסיפר לי פלוני אלמוני, בימי השיבה, שלפני שנים רבות, פעם בעליתי עצם אבא, בעניין אישי, עניין ממוני. אחרי גמר השיחה, אבא שאל אותו לאן הוא צריך להגיע. אז הוא אמר שהוא צריך להגיע לבני ברק, והמפגש היה בביתו של אבא בירושלים. אמר לו, אבי מורי, יש לי בן בבני ברק ואני רוצה ללכת לבקר אותו, אני אקח אותך לבני ברק. כל הדרך שוחחו והפליגו בדברים, וכנראה שבסוף הדרך אבא שכח מה שהוא אמר לו בתחילת הדרך כשיצאו מהבית. אז אבא התנצל כשהגיעו שהוא חייב לקטוע את השיחה משום שיש לו פגישה בירושלים בעוד 45 דקות והוא צריך לחזור מיד. שאל אותו פלוני, אבל אמרת לי שאתה הולך לבקר את הבן שלך בבני ברק. אז אבא נזכר מה שהוא אמר לו, אז הוא אמר, כן,
אני אבקר אותו פעם אחרת, אין דבר. מתברר שלא היה לו שום כוונה לבקר אף אחד בבני ברק, אבל אם פלוני צריך להגיע לבני ברק, ניקח אותו לבני ברק, למה לא? והדברים האלה היו מאוד טבעיים אצלו, ללא, בלי לעשות מהם עניין, כי היה טוב לב ואהב להיטיב עם הבריות, ועסק כל ימיו בחסד, בין בגופו ובין בממונו. וכך כל ימי חייו. איש אשכולות היה, איש שהכל בו, בתוירו, בעבודו ובגמילות חסדים. במיוחד בהיותו בעל הבית, כמו שאומרים. לא היה רב, לא היה ראש ישיבה, אף על פי שגדול ישראל חיבבו אותו עד לאחת ועמדו על סגולותיו. ראו בו חבר כאחד מהם, כי באמת היה למדן מופלג עד למאוד, ואיש בעל שער רוח, כאחד מגדולי ישראל. אבל שייף אייל, שייף נופק, לא החזיק טיבותה לנפשי. ענוותן הוא שפל ברך, למרות שהיה בעל ביקורת, והיה חריף עד למאוד. אז אלה הדברים שגדלתי איתם, ואלה מקצת התכונות שלמדתי ממנו, ואני משתדל כך לחנך את ילדיי, את נכדיי, ולהנחיל את תלמידיי את המידות האלה ואת התכונות האלה שהם חשובים מאין כמותם. ובכך שלמותו של אדם מישראל, בשילוב של שלושת עמודי העולם של תוירו, של אבוידו ושל גמילות חסדים. והתחושה העמוקה של כל ישוע על הרבים זה בזה, ובאנו לעולם כדי לדאוג לאחינו. וכפי שאמרתי מקודם, לפני 8 שנים חזרתי עם אבא פעם ראשונה אחרי 65 שנה לאושוויץ. היה לנו מסע לפולין. גם קברי צדיקים ביקרנו, כי אם לא היינו מבקרים בקברי צדיקים, אבא לא היה מצטרף. ביקרנו בקברי צדיקים, אבל גם במחנות. ואבא חזר פעם ראשונה אחרי 65 שנה לאושוויץ. הוא הצביע על המקום המדויק שבו הוא נפרד מאביו ואימו ויתר בני המשפחה. ואז הוא סיפר לי המילים האחרונות שהוא שמע מאבא: תשמור על אחים שלך. וכל ימיו הוא שמר, הוא קיים את הצוואה הזו בפרשנות הרחבה. הקדיש את חייו לפעילות ציבורית, לכלל ישראל, להרבצת תורה, לחסד ולפעילות עצומה לימינו של הרב מקרויזנבורג, בהקמת בית החולים בנתניה ובעוד דברים גדולים ונשגבים. שימי לציו אישו, קודם כל על אמא שתיבטר לחיים טובים וארוכים בבריאות טובה. היא אישה מדהימה לא פחות ממנו. שימי לציו אישו שתאריך ימים ושנים. ובלוויה של אבא הזכרתי מה ששמעתי הרבה פעמים מאמא. היא הייתה אומרת לנו שהיא לא רוצה לחיות יום אחד בלי אבא. אבל אני התפללתי שתחיה שנים רבות בלי אבא, שתאריך ימים ושנים בטוב ובנעימים. שימי לציו אישו לכל המשפחה כולה, שימי לציו אישו לכולנו, לכל עם ישראל. תכונות של אדם לא משתנות לאחר מותו. כך אני סבור, ויש לי זה ראיות מהש"ס ומפויסקים. התכונות הבסיסיות של אדם בחייו נשארים עמו גם לאחר מותו. ומכיוון שאבא היה אוהב ישראל בתכלית, אני בטוח שגם שם למעלה הוא יעשה ככל יכולתו להיטיב ולהתפלל שהקדוש ברוך ישלח לנו משיח צדקנו, שנזכה לתחייה סמייסם בקרוב, יקיצו וירננו שוכני אפר, שנזכה לישוע סלומים, לקיץ הימין, לביאס גואל צדק ולבניין בית המקדש
במהרו בימינו אמן.